הסיפור שלנו מתחיל בזמן שבירושלים עמד בית המקדש השני. ראו, זהו בית המקדש העומד במרכזה של העיר ירושלים. בואו ונתחיל את ביקורנו בסמטאות ירושלים. לאיפה נפנה? אנחנו הולכים ברחוב זה המוליך אל המדרגות העולות אל בית המקדש. עוד מעט תתחיל עבודת הבוקר. או, ראו, זהו הצופה, המכריז על בוא הבוקר, וזהו סימן שכעת התחילו בעבודה ובקורבן תמיד של שחר. הנה, הגענו אל המדרגות העולות אל חצר המקדש. בואו ונעלה. כעת אנחנו מגיעים אל החצר המקיפה את המקדש, אך אנחנו נתקדם ישר אל מרכזו של בית המקדש, אל היכל הקודש. ראו, דלתות היכל נפתחו, אנו רשאים להיכנס ולראות. שימו לב לגובה היכל. וואו. הגענו בזמן שהכהן מקטיר את הקטורת על מזבח הזהב, ומשני צידיו עומדים שולחן לחם הפנים והמנורה הטהורה. ומאחוריהן הפרוכת המבדילה בין ההיכל לקודש הקודשים. אליו רשאי להיכנס רק הכהן הגדול ביום הכיפורים. אך, איזו הדר ותפארת, זו הייתה תקופה מיוחדת, ובזאת נסיים את ביקורנו בבית המקדש. אבל באו ימים רעים לעם ישראל, היוונים הרשעים יצאו לכבוש את כל העולם, והגיעו עד לארץ תתכוננו! היוונים מתקיפים את ירושלים! הצילו! תברחו! החומות נפרצו! היוונים עשרו לקדש את החודש.
לשמור שבת. ולקיים מצווה ברית מילה. אנטיוכוס, המלך הרשע של היוונים, רצה שהיהודים לא ישמעו בקול השם והשתחוו לפסל. החיילים שלו הרשעים תפסו את חנה הצדיקה ושיבת בניה. הם הביאו את הבן הגדול למלך, והמלך אמר לו, השתחווה לפסל. ענה לו הילד הצדיק, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך ולא אל אחר, אסור חלילה להשתחוות לפסל. הוציאו אותו החיילים והרגו אותו. כך קרה גם לבן השני ולכל שאר הבנים של חנה. כשהגיעו לבן השביעי הקטן, אמר לו, השתחווה לפסל. ענה לו הילד, כבר הבטחנו להשם שלא נשתחווה לפסל. הסתכל אנטיוכוס הרשע בילד וחשב, ילד קטן בן שנתיים ינצח אותי? זה לא יפה. קרא אנטיוכוס אליו ואמר, ילד חמוד, שמע בקולי ואני אעשה אותך חשוב ואתן לך כל מה שתרצה. הנה, אשליך את הטבעת שלי על הארץ, פה, ליד הפסל, ואתה תתכופף להרים את הטבעת, וכולם יחשבו ששמעת בקול המלך והשתחווית על הפסל. קרא אליו הילד הקטן, אוי, אנטיוכוס הרשע, אתה רוצה שישמע בקולך כדי שלא תתבייש? אני צריך לכבד את השם, שהוא המלך הגדול ביותר, ולשמוע בקולו. הוציאו החיילים גם אותו והרגו אותו. כאשר ראתה חנה את כל בניה הצדיקים שעמדו בניסיון ולא שמעו בקול אנטיוכוס הרשע ומתו על קידוש השם, ניגשה אליהם בשמחה, נשקה אותם ואמרה, בניי, כל כך טוב לכם ששמעתם בקול השם. ואחר כך עלתה חנה לגג ונפלה ומתה. יצאה בת קול ואמרה, הם הבנים שמחה. ואנטיוכוס הרשע קיבל עונש מר ומת ביסורים קשים. כל כך רע היה ליהודים בימי היוונים. היוונים הרשעים, בעזרת יהודים רבים שהתייבנו ונהיו כמו היוונים הגויים, באו להקריב חזיר במזבח. מתתיהו בן יוחנן הכהן הגדול צעק, מי להשם אליי? מי שרוצה לשמוע בקול השם יבוא אליי ונלחם ביוונים. רק קצת יהודים באו. תראו כמה מעט מכבים באו, ותראו כמה יוונים באו למלחמה, אלפים, יש להם סוסים, המוני חיילים חזקים, ואפילו פילי מלחמה. יהודה המכבי, מה נעשה? אל תדאגו, אנחנו מכבים. מי כמוך באלים השם? השם שלנו הכי חזק. בואו, נתפלל אליו. בשם השם, למלחמה! Thank you.
אנחנו כל כך מעטים, מוקפים בכל כך הרבה אבנים. השם, תשלח לנו ישועה. שמעון, יונתן, אלעזר, תרגו את הפילים. היי, הם בורחים. מה קרה? למה הם בורחים? תראו, הנה יהודית בת יוחנן. היא מחזיקה את הראש של ניקנור, השר הרשע. ניצחנו! אחרי ניצחון המכבים, היוונים ברחו מכל ארץ ישראל. החשמונאים הצדיקים באו לבית המקדש ותקנו את כל מה שהיוונים הרסו וטימאו. הם רצו להדליק נרות במנורה הטהורה, אבל לא מצאו שמן טהור. הם חיפשו וחיפשו בכל מקום, ובסוף מצאו רק קד אחד קטן, שהיה בו שמן טהור מספיק רק ליום אחד. אבל השם עשה להם נס, והשמן הספיק לשמונה ימים. היום אנחנו מדליקים שמונה ימים נרות חנוכה, זכר לנס המלחמה ולפח השמן.